Chega aí! Oh, Miss Kensley! Macará! Atire-te! Macará! Oi, mami! Atire-te! Oi, Miss Kensley! Mami! Está perle toda ali, Macará! Oi! A tua neta está a sair de lá! E... Alte, tragédia! אבל מאמי, יוציא אותי מהכלים. ועוד הייתה לך עוצפה להגיד שאני בכלל לא חונה. אתה יודעת, רוגן שלי, מה מצבי עליתי? נו, בוודאי שאני יודעת. או, מונלי, הכלבה הזאת היא המוות שלי. נו, די, נו, די, נו, נו. טאק. אוי, מאמי לב. מאמי לב. מאמי לב. מאמי לב. פוצקלה, אני החלטתי, אני רוצה לכתוב צוואה, אני רוצה לכתוב צוואה לך, אני רוצה להוריש לך את כל מה שיש לי, את כל מה שהיה לי, את כל מה שיהיה לי, את מה שאין לי ואת מה שאין לך. אלוהים, אל תדבר על זה. לא, מומפומפו, אני החלטתי ואני רוצה שתזמין את העורך דין בונפואה. גוביי, גוביי. מקרה לגמרי נמצא כאן. ובכן, כפי שראיתם בבירור, מתחת למעטה הקרח הדומם כבר פורחים פרחי הסדקים. טוב, זה לא סתם שאומרים שכשהקור בורח מן העולם, בלב האנשים. טוב, בלין משחקת בו כמו במריונט. אבל אותה הרי אי אפשר להאשים, כי הרי כשבעלך יתעטש כסף, כל מה שאת צריכה לעשות זה לקנח לו את האנשים. ורצוי, גם עורך דין טוב, כמו מיסיה דה בונפואה. אדם מאוד מוכשר, הוא מאוד ישר. על כן ביקש, ארגן עם מר בונפואה דבר אחד, אחד יחיד ודי. אמור לי בבקשה, מה אני צריך לעשות על מנת להוריש את רכושי לאשתי ולנשל ממנו את ילדיי? ועורך דין הסביר לו בפירוט על כמה אפשרויות. אלוהים, לשם מה אתה צריך את כל זה? הרי אם יקרה לך משהו, יהיה לי קשה למצוא טעם בחיים שלי. או, מאמי. הפסיק לבכות, את שוברת את ליבי, תני לי לערוך את הצוואה המתוקה שלי, כמו שהאדון הציע. אבל ליתר ביטחון, אני אתן לך 20,000 פנק זהב ושני שטרות לפירעון. בחייך, בחייך, אל תדבר איתי על כסף. רגע, כמה? נו, הם כבר עורכים שם צוואה. שעשה עם הרכוש שלו כל מה שהתחשק לו, רק שלא ננסה לתפוס בעלות על הלב שלי. תעודד, בבקשה, אל תעזבי אותי במצב הנורא הזה. שאני אעזוב אותך, קודם אני אמות. שמחי עליי שעשה כמו כואב, כל מה שאפשר. אבל כדי להיות יותר רגילה, משנה את שיטת הפעולה. א', אני אסתיר את הידה שלי כלפייך. ב', ועמיד פנים שאני בצד של אביך. ג', ושאני איתך חורגת. בבקשה ממך טונה, תנסי להעביר לכלל את הידיעה על החתונה שהם מתכננים. סיכרפו. אינטרמצו, בחסות מדיצים טק. מה שלא הורג מחשל, ומה שמרפא, משלשל. יש לי חולשה לחוקן, זה הטיפול שלי. יש...
Don don don, give me don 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 don, give me don don.